כן, אוקיי. טוב, היום אנחנו נפגשים במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, אנחנו נפגשים בפעם ה-189. ביום חמישי שעבר לא היה איזו תקלה טכנית, אז לא יכולנו להתרגש. היום היא הפגישה האינטראקטיבית 189. Today, our interactive meeting is number 189 of the study group Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. לפני שאנחנו נגיע להמשיך ולקרוא את הסיפור של גראדה זיידס ונקלח, אני רוצה לספר לכם על שני סופרי יידיש שאתם לא מכירים ממש, וחשוב שאנחנו נזכיר אותם, וכמה מהיצירות שהם כתבו, במידה ואתם יכולים להשיג את הספר, את שני הספרים שאני אזכיר, כדאי שתשיגו, אולי בעתיד, אחרי שנגמור את התוכניות שלנו עד עכשיו, אנחנו גם נקרא משהו מהם. אני מתחיל בסופר מווילנה, אברהם קרפינוביץ'. שלמה סירקיס באוגוסט 2021 הביא סיפור של אברהם קרפינוביץ' כדי שנקרא בקבוצת הלימוד שלנו, וקראנו חלק ממנו. הסיפור עסק בדמות של חוקר פולקלור מווילנה שהיה הולך לשוק של מוכרי הדגים בווילנה כדי לשמוע איך הם מדברים ולרשום את הכללות מפיהם. החוקר הזה שמו היה ברנשטיין, והוא היה לו רגל אחת קצרה יותר, ולכן בהילוך שלו אפשר, איך שהוא הלך, לראות שזהו ברנשטיין מרחוק. הסיפור הזה, שאנחנו קראנו עם שלמה לפני כשנה, אבל לא גמרנו לקרוא, אנחנו ננסה עוד מעט, עוד איזה חודש, לסיים אותו. אבל למה אני מזכיר את הסיפור הזה? שלמה, אתה זוכר איך הוא נקרא? איך קרפינוביץ' קרא לו? לא. אוקיי. הנושא זה חוקר פולקלור שהולך לשוק של מוכרי דגים כדי לרשום איך הם מדברים. סליחה, מי הסופר? לא שמעתי, סליחה. הסופר הוא אברהם קרפינוביץ' מווילנה, שהוא היה ניצול שואה, הגיע לארץ לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. קרפינוביץ' בארץ היה דמות ידועה מאוד. הוא היה האדמיניסטרטור של הפילהרמונית הישראלית. הוא היה בהנהלה של התזמורת הפילהרמונית הישראלית. וכחלק של ההנהלה, אחרי המלחמה,
הוא נסע איתה בכל העולם, והוא הגיע גם למונטריאול, נחמה. ובמונטריאול אני סיפרתי לכם לפני כמה פגישות, הוא הגיע ל-Jewish, איך זה נקרא? Jewish Center במונטריאול, ושם הוא דיבר על חיים גראדה, אני סיפרתי לכם על זה קצת. אמרתי לכם פעם שיש 3 סופרים מפורסמים מווילנה, אברהם סוצקבר, חיים גראדה וקראו לשלישי הפרטיזן, מישהו זוכר? שמרקה קצ'רגינסקי. אני מוסיף לכם את אברהם קרפינוביץ', הסופר החשוב הרביעי מווילנה. ולמה הוא חשוב? בשונה משלושת האחרים, סוצקבר היה אחד מגדולי המשוררים ביידיש מווילנה. גראדה היה אחד מגדולי הפרוזאיקונים מווילנה. שמרקה קצ'רגינסקי היה אחד מגדולי הפרטיזנים בווילנה, שכתב על הפרטיזנים מווילנה. וכתב כמה וכמה ספרים על תולדות יהודי וילנה. קרפינוביץ' שונה מכל 3 האלה בזה, שהוא כתב סיפורים ביידיש וילנאית מקורית על אספקטים של חיי יהודי וילנה, ששלושת הסופרים האחרים רק הזכירו on passing, דרך אגב, למשל, קרפינוביץ' בסיפורים שלו ובספרים שהוא פרסם אחרי המלחמה, ביידיש, מתאר עשרות של דמויות אמיתיות מהעולם התחתון בווילנה, והוא קורא להם בשמות האמיתיים, מכיוון שאברהם קרפינוביץ' הכיר אותם אישית באופן אינטימי. הוא לא היה חלק של העולם התחתון, הוא היה חלק של משפחת קרפינוביץ', היו לו 5 אחים, והאבא שלו, משה קרפינוביץ', היה מנהל אחד התיאטרונים בווילנה החשובים. בלקסיקון פון דר נאייר יידישר ליטרטור יש ערך על אברהם קרפינוביץ', אבל כל התקופה בין 2 מלחמות העולם, הערך הוא לא טוב, הוא מלא חורים. אנחנו לא יודעים הרבה על אברהם קרפינוביץ' בין 2 מלחמות העולם בווילנה. והנה בספר שאשתי מצאה באודיו, וילנה מי וילנה, בסיפורים של קרפינוביץ' שקראתי בימים האחרונים, אנחנו מוצאים את כל הביוגרפיה של קרפינוביץ'
בתוך הסיפורים, בתוך הממוארים שלו. בספר הזה, כשקראתי, יש לנו הביוגרפיה של משפחתו והביוגרפיה שלו, ואיך אני יודע שהסיפורים שלו זה לא המצאה, זה לא פיקשן. כי קרפינוביץ' בסיפורים האלה שקראתי בימים אלה, מזכיר מקומות ואנשים שעליהם קראתי אצל סופרי וילנה האחרים. אתן כמה דוגמאות. למשל, ברומן של חיים גרדה, צמח אטלס, אם אני לא טועה, הוא מזכיר את השחקן מורבסקי, שחקן התיאטרון, שהיה נכנס למסעדה ידועה בווילנה של ולפקה. המסעדה של ולפקה, ואותו מורבסקי, גרדה מספר, היה אדם שאהב לאכול, הוא היה נכנס למסעדה של ולפקה, שזאת הייתה מסעדה יהודית, איפה ששחקנים היו אוכלים וסופרים, והיה שואל את ולפקה, זוגט מיר ולפקה, ויפל קוסט השו אסן בי אייך? תגיד לי ולפקה, כמה עולה שעה אוכל אצלך? זה גרדה סיפר. והנה באחד הסיפורים של אברהם קרפינוביץ', הוא מספר סיפור ארוך על המסעדה של ולפקה, ועל מורבסקי השחקן, ועל הסופרים ועל השחקנים במסעדה הזאת, ומה הם אכלו שם. זוהי דוגמה אחת של זיכרונות שאברהם קרפינוביץ' מספר בצורה של סיפור. מסופר יפה מאוד, בכישרון גדול וביידיש וילנאית מקורית. דוגמה אחרת של מקומות ושמות אמיתיים מווילנה, שאני מוצא במקומות אחרים, וגם אצל אברהם קרפינוביץ'. מדבר גרדה באחד ההרצאות שלו על וילנה, שאני מכין כבר הרבה זמן ספר שנקרא חיים גרדה תיעוד בעל פה, הרצאות שהוא נשא ביידיש אחרי המלחמה, גם על וילנה, ובהרצאות האלה גרדה מתאר בהרחבה את מנזר הברנרדינים בווילנה, את הטבע בתוך המנזר שהוא גם גן יפה, ומה עושים שם אנשים במנזר. והנה קרפינוביץ' מתאר גם הוא את המנזר הברנרדיני. בסיכום, אברהם קרפינוביץ' בסיפורים שלו על וילנה, בצורה של זיכרונות, מקים מחדש את תולדותיה של וילנה היהודית. אבל יותר מזה, בספר הזה, וילנה מי וילנה, שאני קורא עכשיו, של קרפינוביץ', יש הרבה סיפורים על העולם התחתון היהודי. אתם ודאי שמעתם, אני מקווה,
שהעולם התחתון היהודי בתולדות העם היהודי הייתה תופעה אמיתית כבר באמצע המאה ה-19. סופרי יידיש מתארים את רועי הזונות, מתארים את הגנבים היהודים, מתארים את איך לקרוא להם, את אנשי העולם התחתון מארגנטינה, שהיו באים למזרח אירופה והיו משכנעים בנות מעיירות עניות להתחתן איתם, כאילו היו מביאים אותם לדרום אמריקה ומוסרים אותם שם לסוחרי זונות. שלמה, אתה שמעת על העולם התחתון הזה אצל היהודים? כן, בוודאי. זו תופעה ידועה. כן, היא ידועה, אבל לא לכל אחד, כן. לא, יש גם אישה אחת ששכחתי את שמה שכתבה על זה ספר. נכון. נחמה, את ידעת על התיאור של עולם תחתון בספרות יידיש בהיקף גדול? לא הבנתי מה אתה אמר. Can you say it in English or Yiddish? You can say it in English. My question is whether you knew that there was, איך אומרים עולם תחתון, an underworld, a Jewish underworld beginning with the middle of the 19th century, which was described profusely in Yiddish literature until the 20th century. כן. Ja, ich habe gehört, aber ich habe nicht gelernt, meiste oder Historie wegen dem. Aber es ist sehr interessant zu lernen, die Unterwelt ausdrücken, die Sprache, was sie reden, ja? Emes. Und wenn ihr sagt, dass die Sprache ist eine spezielle, können wir finden bei Avraham Karpinowitsch in seinen Erzählungen wegen Unterwelt in Vilna alle Terminen, was ich kenne von jüdischen Unterwelt. Elena, ihr habt gehört oder gelehrt wegen jüdischen Unterwelt in der jüdischen Literatur? Andere Sipur from Shalom Aleichem, Menschen von Argentina. Auf Olam Tachton. יש סיפור אצל שלום עליכם. Der Sipur von Shalom Aleichem heißt der Yid von Buenos Aires. Ja. Der Yid von Buenos Aires, wir wollen nicht da reingehen, ist da in der Erzählung, aber Shalom Aleichem in 1909, also früh, erzählt Meise wegen zwei Jiden, was fahren in der Bahn. Und sie sitzen einer entgegen zweiten. Einer ist Shalom Aleichem allein und entgegen ihm sitzt der Jid gut angetan, was redet Jiddisch, und sie schmusen. Und der Jid ist ein Jid von Argentinien und Shalom Aleichem prüft verstehen, mit was handelt, aber kann nicht herausziehen von ihm, mit was handelt. Und das ist, wie ruft man sie an, das ist einer, was ich habe gesagt, früher, was fort von Buenos Aires, kein Mizrach-Europa, sie Chassene haben mit der jüdischen Mädel, ihr bringen in Argentinien und ihr wegwerfen zwischen dem Unterwelt.
Die Meise mit Sholem Aleichem und mit der Jid von Argentinien endigt sich, als mit Amol der Jid sagt, da darf ich herabgehen. Und Sholem Aleichem auf der letzten Minute sagt mir, mit was handelt ihr? Mit was handelt ihr? Und der Jid in dem Moment, wenn geht herab, entfert ihm nicht mit Loi Melonim, איך אומרים מלון ביידיש? nicht mit Covenants, כן? אני סוחר לא במלונים. Das heißt, sagt ihm nicht, wer ist in der Remes. In jener Zeit, in 1909, ist schon in Argentinien, seien schon gewesen, 2 Organisationen von jüdischen Unterwelt. Was haben schon gehabt, eigenen Beis Eilom. Was haben schon gehabt, eigene Schule. Weil die Jiden in Argentinien, was haben sich besetzt in Argentinien, haben nicht gewollt, losen dem Unterwelt zu kommen in ihre Schulen oder werden mekaver sein, ihre Teute in ihren Beselems. Haben die Unterweltnikes aufgestellt an eigenen Beselem. Okay. Kann ich etwas sagen, wegen die Jedenes von Mark? Weil wie sie reden, das ist nicht gleich oder glatt an Unterwelt, aber das ist ein anderer Gespräch zu reden, was man lernt das nicht in Literatur. Das ist eine gerechte Sprache. Und verständlich, als das ist nicht kein Unterwelt, das ist Folklore. Das, was Karpinowitsch tut, in einigen von seinen Erzählungen, ist ein Liebhaber von Folklore, wie so poschete Menschen in Wilna haben gerät, wie so Freuen in Mark haben gerät. In der Erzählung, was ich habe übergelehnt, bitte, ist voran ein Hemmschach von der Erzählung, was Shlomo hat gebracht mit einem Jahr zurück. Und das ist eine Erzählung, ein Hemmschach von der Erzählung wegen dem Folklorist, was ist gekommen in Fischmarkt, in Markt von den Fischerkäs, was verkaufen Fisch. Und das ist ein Hemmschach von der Frau, was verkauft Fisch und wie soll sie redet. Und in der Erzählung, also wie sie hat verstanden, als Bernstein der Folklorist kleibt ihre Kloles und trockt sie ja weg in Ivo, im Jüdischen Wissenschaftlichen Institut, wo Dr. Max Weinreich führt an mit dem Archiv, ist in der Erzählung, was ich lehne jetzt, ist sie weg allein in Ivo, sich treffen mit Dr. Weinreich. Und Karpinowitsch erzählt, wie sie trifft sich mit Dr. Weinreich. Und Dr. Weinreich, der größte Forscher von der jüdischen Sprache, gibt ihr die Hand und sagt ihr, bringt, seid das ein gut Regimes von den Redensarten, von dem Folklore, von den Kloles, was ihr kennt. Und sie bringt ihn. Und in der Erzählung von Karpinowitschen, Dr. Weinreich lehnt für seine Talmidim eine Liste von den Kloles. Zwischen sie
זייננדו למשה. זו זין ויה קלנדר, שתהיה כמו לוח קיר. הגנסן יור זולסט du hängen, שכל השנה תהיה תלוי. Und alle Tag soll man reißen von dir Sticker. ושכל יום יקראו ממך חתיכות חתיכות. עכשיו אני שואל אתכם, למה זו כללה? איזה מין קלנדר זה שכל יום לוקחים ממנו חתיכות? נחמה, את יודעת? Das ist nicht fein zu sagen, das ist wie Lemoschel stehen in the mud and wachsen wie a Zwiebel, right? לא, עכשיו אני like- מדבר, עכשיו לא? אני מדבר על הכללה הזאת. זו זין ויה קלנדר. אני שואל אותך, איזה מין קלנדר זה, שאפשר כל יום לקחת ממנו חתיכה? Aber man tut das mit der Kalender auf den Kier. אבל נחמה, אני שואל Wand. אותך שאלה פשוטה. What kind of calendar is it? Ich verstehe nicht die Klolle. I don't understand the Klolle. Okay, this Das is the ist- reason I am trying to explain to you about what kind of calendar we are speaking. שלמה, אתה יודע? It's a daily calendar. It was before the computer were so common. So you have a calendar, and every day there was one page that was dedicated to this day. And after the day, you take this day off, and there was another day to look at. Usually in those days, there was an epitaph and phrase, you know, at the bottom, very nice phrases that were a sort of decoration or so. Okay, Shlomo explained very well what Nechama doesn't know, as it seems. I think that even today in Mea Shearim, you have such calendars, which means it's in array, it is an array of 365 leaflets, one on top of the other, sticked to a board. Every day has one leaflet, as Shlomo said, and when the day comes with the date, after the day goes, you tear apart the leaflet. Elena, you saw sometimes such a calendar? אני לא רואה הקלנדר הזאת, אדוני קלנדר. לא הבנתי מה את אומרת? אני לא ידעתי שיש קלנדר. עכשיו אני שמעתי פעם ראשונה קלנדר הזאת. קלנדר זה לוח. אני יודעת מה זה קלנדר, קלנדר, אבל קלנדר ספציפי הזאת, אני רואה. כזה את לא הכרת אף פעם. כן, כן. אפילו even in my house in Argentina, in Buenos Aires, we had such a calendar who was on the wall, 365 leaflets stick together in a bunch, and every day after the day was gone, we were tearing one leaflet. Ah, And as Shlomo said, there was the number of the day,
the name of the month, and there were some epitaphs or some clever sayings from Jewish culture written. And I guess that today in Mea Shearim you can see such things. דניאל, אתה פעם ראית לוח שנה כזה? כן, נראה לי שראיתי בילדות שלי, היו משתמשים בדברים כאלה. אוקיי. כן, אני מבקשת סליחה, בטח שאני ראיתי הקלנדר הזאת, אני על הקיר. בטח שהשתמשו בזמנים, לא עכשיו, הקלנדרים האלה. כן, כן, כן. אני לא הבנתי על מה זה סוג קלנדר. אתה מדבר עכשיו. מה את אומרת עכשיו? אני ראיתי קלנדר הזאת בימי ילדות וככה ככה, אני יודעת. מי מדבר? זוהי נחמה? נו, מה זה קשר? קללה וקלנדר הזאת, מה זה קשר? אוקיי, מי מדברת? נחמה? לא, אלנה דיברה. אלנה. בסדר, אז היא שואלת, מהו הקשר בין הקלנדר לקללה שאמרתי? זה מה שאלנה שואלת? כן, כן, כן. אוקיי, אז אני אסביר גם לנחמה. אני חוזר על הקללה. Sollst hängen a ganzen Jahr. You should be hanging the whole year. Und man soll reißen von dir Sticker alle Tag. And every day they should tear apart from you pieces. אותו קלנדר שכל יום מורידים דף אחד, זוהי הקללה. נחמה, זה... Ja, aber ich trachte, das ist gefährlich, weil ich meine, als öfter das ist wie Jesus, was hängt auf dem Cross, auf dem Salem? Nein? בכלל לא. Oh, okay. נחמה, צריכה להבין. No, ich verstehe nicht, was dieses Klolle. Was ist das Klolle? Ja, das ist... Klolle, weil wenn man ist in Kassaf am Menschen, sagt man, sollst hängen. Man soll dich aufhängen, שיתלו אותך. אבל כאן מדברים כאילו על קלנדר, אבל מדברים על האדם שמקללים אותו. שתהיה תלוי, ושכל יום ייקחו ממך חתיכות. זוהי הקללה. קללה, the definition of a curse is what you want that should happen to your fellow person. So here, you should be hanged and you should be teared apart. זאת הקללה. עוד קללה, שתבינו. וזה בסיפור של קרפינוביץ', ברשימה שדוקטור ויינרייך קוראת, שהמוכרת דגים הביאה לו. זולס דר שלינגן השירם. You should swallow, איך אומרים שירם באנגלית? umbrella. You should swallow an umbrella, und soll sich dich öffnen inwendig. And it should be open itself inside you. Ja, aber Klolles darf sein Sorgen auf der Zeit. Nicht so als Sorgen Klolles. Klolles darf sein zu der Minute, zu die Situation. Nein? נכון. נחמה, את צודקת, אבל כשאדם אוסף פולקלוריסט, שומע אנשים מדברים בשוק, או sagen Klolles zu der Zeit, aber ihm interessiert der Stil von der Klolle, verschreibt das und
zu verschiedenen Situationen. Es kann man nichts beklagen. Da redet man wegen Madá Folklore, wegen Regimes von Kloles. Und jeder einer kann das nutzen, wie will. Aber die formulation of the curse is very ingenious and very Yiddish. Okay? Nechama, Und sehr Vilnisch oder Litwakisch. נכון. Das ist anders wie Warschau oder Krakow, ja? Das ist besonder. In Warschau und in anderen Orten sind andere Kloles. Ja. Auf einen anderen Stil. Mhm. Das ist Oh einer ja, von den Professor, Zweigen anders. das ist einer von den Zweigen von der Folklorkenntnis. Wir sollen reden, Jiden, wenn sie sagen Kloles in verschiedene Orte. נכון. Und אנה Nechama, נכנסה? שלום, שלום, פרופסור. Shalom, Anna. Und Nechama hat der Mond noch a Klole. Sollst wachsen wie a Rettach. You should grow like a radish or like an onion mit dem Kopf herab, with your head into the earth. אני חוזר לאברהם קרפינוביץ' לסיפורים שלו על העולם התחתון. כאשר חיים גראדה מספר על העולם התחתון ברומנים שלו, חיים גראדה גם מזכיר את העולם התחתון בווילנה. אבל חיים גראדה לא מתאר אותו בכל כך הרבה פרטים. אבל חיים גראדה מספר באחד ההרצאות שלו שבווילנה הייתה אגודה של עולם תחתון שהיה לה שם די גולדנה פון. The Golden Banner, אותו שם. אני מוצא אצל קרפינוביץ' כשהוא מדבר על אגודת אנשי העולם התחתון, שהשם של האגודה שלהם היה The Golden Font. מזה אני לומד שמדברים על דבר אמיתי. מה זה פון? פון, דגל. אה. דגל הזהב. The Golden Banner. The Golden Font. חוץ מזה, קרפינוביץ' מזכיר את אנשי העולם התחתון בשם האמיתי שלהם, איך שבאמת קראו להם בווילנה. יש לנו אצל קרפינוביץ' תיעוד היסטורי, ספרותי, שאין לנו בשום מקום אחר. וקרפינוביץ' בסיפורים שלו על העולם התחתון, מתאר את הטיפוסים השונים, במה הם נתמכים. הוא למשל מספר שבווילנה היה בית ספר לגנבים. כן? אני יודע שבאודסה היה בית ספר לגנבים. לא ידעתי שגם בווילנה היה בית ספר לגנבים. וקרפינוביץ' מספר שמנהל בית הספר הזה היה מגייס ילדים ובחורים צעירים
והיה מלמד אותם איך להיות מה שדר טונקלר, שכתב גם כן על עולם תחתון, אמנם בהומור, היה קורא להם כשני גנובים, גנבי כיס. מה היו גנבי הכיס? בווילנה, בבית הספר לגנבים, לימדו איך כאשר יש הלוויה, או יש איזו דמונסטרציה, הפגנה, והרבה אנשים באים ביחד, איך הגנב צריך לעשות צפיפות, להיכנס לקהל, ולגנוב מהכיסים כל מה שיש בהם. וקרפינוביץ' מספר שהמורה לגנבים בווילנה, א' ב' של מה שהיה מלמד, היה אומר, אוי ואבוי לכם, אם אתם נכנסים לכיס עם שתי הידיים, בכיס נכנסים עם יד אחת, אבל גם לא עם היד, רק עם האצבעות. והוא היה מלמד אותם איך לגנוב מהכיסים, רק כשמכניסים בעדינות את האצבעות, לא את כל היד. להכניס כל היד בכיס, זה עבודה לא מקצועית. אז זה דבר אחד או שניים שסיפרתי לכם על ספר הסיפורים הזיכרונות של קרפינוביץ'. אבל שם יש סיפורים נוספים שבשבילי הם היו דוקומנטציה היסטורית סיפורית חשובה. אמרתי לכם קודם שבלקסיקון פונדנאיו יידישר ליטרטור, כן? בלקסיקון של ספרות יידיש, מספרים על קרפינוביץ', על הביוגרפיה שלו, אבל זה מלא חורים וחסר המון דברים. ודווקא בסיפורים האלה מספר קרפינוביץ' סיפורים על עצמו, ואנחנו מקבלים ביוגרפיה שלמה על חייו בווילנה. האם מישהו רוצה לשאול או להגיד לפני שאני ממשיך? כן, שם הסיפור שאני הבאתי היה The Folklorist. The Folklorist. כי ברנשטיין, הדמות המרכזית בסיפור שהבאת, הוא הפולקלוריסט. מה? הוא הפולקלוריסט. הוא כן אוסף פולקלור בשביל איבו, לא סתם פולקלוריסט. הוא אוסף אמירות שאנשים מדברים יום יום, שיש בהם חן מיוחד בדיבורים שמשקפים תרבות אינטליגנטית, אינטלקטואלית ונפשית של יהודי וילנה. אני לא בטוח, אני חושב שאצל מוחות הדגים לא היה אכפת להם לקבל שפה מאוד גסה. מה אתה לא בטוח? שזה משקף את שפת מגזר מסוים של יהודי וילנה? זה לא, זה שפת רחוב, ברור, מה? שפת רחוב היא בשביל פולקלוריסט גם שפת תרבות. הם רצו לאסוף דברים שאינם בספרים, שאם הם לא יאספו אותם, הם ייעלמו לעולמים. מסכים. זהו. והשפת הרחוב הזאת, זהו הגניוס העממי של הדיבור ביידיש במזרח אירופה, שמשקף את הפסיכולוגיה של עמך. זהו ערך תרבותי לא פחות חשוב מספרות. ועובדה שסופרי יידיש הכניסו
לסיפורים שלהם פה ושם את שפת הרחוב, אבל מעולם לא עשו עבודה יותר יסודית מאשר הפולקלוריסטית. אני כן. יודעת שיש ספר של יוסף גורי, עם כל מיני קללות כאלה כן, ובדיחות. מי מדברת? מי מדברת? ורה. ורה. זה נכון, אבל גורי לא היה חוקר פולקלור. גורי, יוסף גורי, היה אנתולוגיסט. זאת אומרת, הוא היה אוסף מתוך ספרים על פולקלור כל מיני אמרות, אבל הוא בעצמו לא אסף דברים כאלה. גורי, שאני הכרתי אותו באוניברסיטה העברית, הוא היה דוקטור לרוסית. הוא היה מורה לרוסית באוניברסיטה העברית. בגיל 10, כן, הוא נולד בהובנה נדמה לי, בגיל 10 פרצה, גיל 10 של גורי, פרצה מלחמת העולם השנייה, והוא ברח לרוסיה. עד גיל 10 הוא דיבר יידיש, וזוהי היידיש שהוא ידע. הוא ברח לרוסיה, היה שם במשך מלחמת העולם השנייה, וכשהוא עלה לארץ, הוא הגיע לאוניברסיטה העברית להיות מורה לרוסית. איך יוסף גורי הגיע להוציא ספרים עם קללות ביידיש? מכיוון שהוא אהב את שפת נעוריו, את שפת היידיש של ילדותו, הוא פנה למישהו באוניברסיטה העברית שאסף כספים, שאהב יידיש, ואמר לו שהוא מוכן לאסוף קללות ביידיש אם האיש באוניברסיטה, באדמיניסטרציה, יעזור לו להדפיס ספר, הוא יאסוף. ואז הוא בא אליי, כן, הוא הכיר אותי, אנחנו הכרנו, ובמשך שנתיים היה בא אליי ב7:30 בבוקר להר הצופים, היינו יושבים, הוא רצה להוציא גם ספרים על הומור ביידיש, וקללות זה חלק של הומור, ואני הייתי עוזר לו ואומר לו באיזה ספרים לחפש, אבל הוא לא היה פולקלוריסט, הוא רק היה אנתולוגיסט. כן, עוד מישהו רוצה להגיד משהו? אני, Anna מוורשה. כן, אנה. I will say in English so the Naomi will understand. I would like to ask you, Professor, how we can divide between למשל, ורשה music, ורשה תיאטר, poetry, till the folklore. מה זה פולקלור? מה זה ורשה? למשל ורשה. למשל, אני מצאתי, the song, it's משהו, it was exciting me, Ich will sein Aboarder, the Fuchs from Varsche. Ich will sein Aborder, the song Trouble, the Fuchs, לא Fuchs, מוורשה. מה זה פוקס? רגע. Fuchs, the name of this artist who left the Varsha in 30, I think the 1930 to America, and he was the actor in America. And למשל, I want to give the example. This song was like the song was very famous in Warsaw, the Trouble, Ich will sein.
And where we know which is the folklore, מה זה folklore, ומה זה למשל this song או דבר יידיש song. אוקיי, מהי המילה border? Ich will sein a border. מה זה border? Trouble? Trouble? Do you mean this song, I'm a border by my wife? Like, this is an American. Ich will sein, the Fuchs. When you will put in the internet Fuchs, you will find his song, because this is the very famous Okay. song. Okay, Anna, I will answer you in English now. Mm-hmm. If I understood your question, the most important part of your question is, what is folklore, right? Can. Where we have the difference between folklore and, for example, the tradition of the song, theater. Okay. Folklore, as the word in English says, it's composed of two words, folk and lore. Who can tell me what is in English the word lore? Nechama? A story, like oral stories, whatever comes out of people's mouths. Whatever comes out of people's mouths. Folklore means what is the creativity or the creation, what is the cultural innovation we learn from simple people of everyday life. What we mean when we say folklore, we mean that there are not only great writers, there are not only professors which can create a discipline, there are not only artists. Every person is a potential creator of art, a potential creator of new forms of language. And these new forms reflect the inner life and feelings of a person. The inner life and feelings of a simple person are so important that the inner life and feelings of a Heine. A simple person which speaks Yiddish or any other language, if he speaks Yiddish, he has the potential to be a creator, to combine words in a form they never existed before, to combine phrases in a way which are innovative, creative. For instance, the curses of a fisherman, of a famous fishing man. So Anna, folklore is a discipline of Jewish culture, of the history of Jewish culture. And I must tell you that already Yud Lamed Peretz at the end of the 19th century was interested to gather together how simple people speak. Did I answer, Anna, to your question? כן, נכון, בסדר, אני הבנתי, אבל זה, so, if I have this, for example, the song text, I will understand if for, למשל, the
Peretz will write, I will say, okay, it's not folklore. If will be from the small village, without no name of the writers that they took from the village, will be folklore. Yes, because the Segałowicz, in his book Tłomackie, he said that all these gentlemen, the poetry, the writers, they was going to Kovno, to the small cities in Poland, in Ukraine, to looking for the folklore poetry, Right. just to collect to all the Jewish folklore texts. Right. Now, Anna, I want to tell you a little bit more, and all of you, about folklore. Because folklore is the creation of the people, many times, or in the majority of the time, we don't know who created a saying or who created a way of speaking. And because of that, we don't say this writer said that. We say the informant. In the little shtetls, there were people who knew how people speak, and the folklorist called them informant, a person who give you information how the people speak. Okay. עוד מישהו רוצה לפני שממשיכים? I just want, בסדר. Dov בבקשה. Noy, ש"ס. בבקשה, דניאל, מה רצית להגיד? לא, נעמי, לא, בסדר. יש לי שני שאלות לגבי שאתה קורא את העולם התחתון. זה היה, איך שאני מבין את זה, היו בתי ספר ודברים כאלה, אז איך השלטון המקומי היה מתייחס לזה, ומה היו הקשרים בין האנשים האלה והקהילה, במירכאות היהודים. Okay. So if you understand your question, you are very interested to know how was the relationship between the people of the underworld with the general Jewish society. And my answer is that the Jewish underworld was scarcely investigated. There are not too much research about the Jewish underworld. There are here and there articles, but there is no big book trying to understand and to document the Jewish underworld since Mendele Moicher Sforim in the middle of the 19th century wrote about that, and until the state of Israel today, when we have an Israeli underworld, a very active one. Okay, עוד מישהו רצה להגיד משהו? Ich will sagen, als Professor Dov Noy, ist gewesen da in Toronto auf ein Semester. Hat geschrieben und geforscht wegen Folklore, ja, Jiddisch Folklore. Und Barbara Gimblett, sie hat zwei Familiennamen. Barbara Kirschenblatt Gimblett. Yeah, מרוב זה KGB. קימבלט, קירשנבלט, גימבלט, כן. Okay. Und אפשר Raphael Patai und andere Forschers haben geklieben, meistens der Erzählungen,
Lieder und viele Barbara KGB. Das ist, ihr Vater, hat gewohnt da in Toronto, hat gemalt, ist gewesen ein Maler, und hat gedenkt, wie soll die Städte und die Menschen in die Städte und sein Tmunat ist sehr folklorisch. Aha, gut. Aber ihr redet da wegen Folklore in einem breiten Sinn. Ich will nur reden in dem Moment wegen Unterwelt. Und wegen Unterwelt hat die alle Forscher, was hier der Mond, auf wie viel ich weiß, haben sich mit dem kiemat wie nicht vernommen. Euch Professor Neu, ist gewesen der Gründer in Medinas Israel von dem Archiv von Folklore, aber nicht wegen Unterwelt, nur Folklore von den verschiedenen Eidot, von den verschiedenen Eides in Israel. Da reden wir in dem Moment nur wegen Unterwelt. Und wegen dem seien nicht da heutzutage kein Forscher, auf wie viel ich weiß. Und das ist ein größer Schritt. Okay. ist noch המצר עוד מישהו רוצה להגיד לפני שעוברים למשהו נוסף? כן. And now we will go to the second book which I wanted to mention because it is a very, very important aspect of Yiddish literature. I am speaking about Yiddish literature written in Israel, Yiddish literature written about the state of Israel by Kadia Molodovsky. All of you know that Kadia Molodovsky was a very important poet, right? Right, she was feminist, we can say. Okay. נכון? מה את אומרת, אנה? She was feminist. She was what? Feminist. There was the revolution for the woman. A feminist. Yes, but this is at that moment not the important thing. Yes, נכון, but we know in Warsaw the Molodowski of her poem as the feminist. Just I wanted to remind. Okay, she was a teacher. Kadia Molodowsky was in Warsaw a teacher in a school, and the great majority of the songs she wrote about children are very well known today, also in Israel in Hebrew translation. But no one knows that she wrote a novel of 450 pages. Shlomo, אתה ידעת? לא. Anna, did you know that Kadia Molodowsky wrote a novel in Yiddish of 450 pages? I think she wrote in Warsaw or in New York? In Tel Aviv. In Tel Aviv, this no. No, one moment. She wrote it perhaps in New York, but it's about the state of Israel. This no, this book I don't know. Okay. Nechama, האם את ידעת? Nein, aber ich bin verinteressiert, wie heißt das Buch? Ein Moment, נחמה, ירגל במלך. Okay. Vera, Ziot ihr gewusst, als Kadia Molodowsky hat geschrieben, ein Roman von 450 Seiten. לא ידעתי, לא. Okay. Elena,
ציון תרגבוסט. אני לא יודעת, אבל אני יודע שקטיה מולדובסקיה, הפואטסה, מה את אומרת? לא הבנתי. דיכטרית. קטיה מולדובסקיה דיכטרין. Mir alle wissen, es ist eine große Dichterin, aber sie hat ihr gewusst, dass sie hat dann geschrieben einen Roman. לא, לא, לא. אוקיי, באופן רומן אני לא יודעת כלום. אוקיי, דניאל, מה אתה אומר? לא מכיר. אוקיי, אז עכשיו שאני הוכחתי שאף אחד מכם לא ידע, אני אומר לכם, גם אני לא ידעתי. ואני מורה לספרות יידיש באוניברסיטה העברית, ואני I am looking for everything Kadia Molodovsky wrote, and I didn't know that she wrote a novel. The name of the novel in Yiddish is Bein Toyer. In front of the gate. Toyer, a gate. Which gate is she speaking about? Before I tell you which gate is she speaking about, she wrote this novel about Klitat Aliyah, about absorption of immigrants in the state of Israel. She describes the Ma'abarot. How do you say Ma'abara in English? She describes the immigration camps in the 50s in the state of Israel. She describes the Olim Chadashim, the new immigrants, in the beginning of the 50s, how they are absorbed in the state of Israel. This novel, in my opinion, is one of the most important documentary apports to the research of absorption of immigrants in the state of Israel until today. She Why? said the truth. She said the truth. Anna is asking if Kadia Molodovsky says the truth, right? כן, נכון. How was really? She says not only the truth, but being a very important writer, she offers us an inside look at the life and feelings of new immigrants who just came to Israel, and how the people living in the state is trying to absorb them. I think that there is no historical investigation about absorption of new immigrants which can compare with the importance, in my opinion, with this novel. And I'll tell you why. Kadia Molodovsky, you can ask me, what are you talking about? She lived in Warsaw before the war, and then she lived in New York. What does she know about the state of Israel, about absorption of immigrants? What is the connection between Kadia Molodovsky and the state of Israel? And the answer is that she lived in Tel Aviv
in the beginning of the 50s, many years, and she knew very well what is happening in the state of Israel immediately after the establishing of the new state. Now, the topics in the novel are completely topics of Israeli importance. The persons in the novel are completely Israeli persons and new immigrants. You read the novel as if Kadia Molodovsky would have been living here not 4 or 5 years, but all her life. Because Kadia Molodovsky, it seems, was intellectually and emotionally very, very attached to the state of Israel. And how did she publish the book? The book was published in Yiddish in New York in 1967. The history of writing the book should to be researched. But what she is describing is the reality in Israel in the beginning of the 50s. Now, the history of the publishing of Baim Toyer begins, I tried to research it a little bit, begins in February 1964, when she serialized the chapters in a newspaper. I found in the internet that it's written that it was published since February 34 to the year 65, serialized in Die Presse. It's not written where this paper appeared, but as far as I know Yiddish press, it seems that it was published in Die Presse, which appeared in Buenos Aires, serialized in the years 64, 65. And afterwards, it seems that after she published the chapters in installations every week, she published it as a book in 1967. And I am asking myself, why didn't you know, and why didn't I know, and why no one knows? No one wrote about it. Why no one knows about a book of 450 pages which appeared in New York? And my answer is like that. Baim Toyer, the roman of Kadia Molodovsky, was published in 1967, the year of the 6 Days War in Israel. The 6 Days War
was such a big event, such a big historical event, that no one spoke about Kadia Molodovsky, and people were busy speaking about the triumph of Tzahal, about the Arabs. Now, why do I think that this novel, which I finished to read 2 days ago, is a document of very great historical importance? Because you can say to me, Yechiel Shenton, you are speaking about great historical importance of a piece of literature? You really think that literature, and it may be great as it may be, can have historical importance? My answer is yes, and I will try to explain, before we speak about the novel, why literature, good literature, is a historical source which we should take into account. But before I go into it, I want to ask Daniel, what do you say about literature as a historical source? Daniel. Literature, about literature. As a historical source, as a document of history. לא, לא יודע הרבה על זה. אוקיי, אתה לא חייב להגיד מה שאתה לא יודע, אבל האם הנושא מעניין אותך? כן, כן, הנושא מעניין. אוקיי, שלמה, מה אתה יכול להגיד על ספרות כמקור היסטורי? לפעמים כן, לפעמים לא. זאת אומרת, אני לא חושב שיש בעניין הזה חוקים. למשל, כשאתה קורא את סיפור על האהבה וחושך של עמוס עוז, אז אתה קורא על רחוב עמוס בירושלים, ששם אני גדלתי, זה בהחלט מקור היסטורי. זה סיפורים אמיתיים שהתרחשו ברחוב הזה, שאני יכול לזהות את הדמויות, ואני יכול להיות עד תומך לסיפורים האלה, שהם סיפורים נכונים. לעומת זאת, יש סיפורים... לא, בסדר, שלמה, יש סיפורים שהם לא מקור, אבל אני מדבר כאשר ספרות היא מקור היסטורי, אתה הסברת לנו משהו חשוב ביותר, שאתה יכול להעיד בעצמך, שהספרות הזאת, הרומן הגדול של עמוס עוז, עוזר לך להבין את המקום איפה שאתה גדלת. נכון. אוקיי. נחמה, מה את אומרת? האם ספרות טובה יכולה להיות מקור היסטורי? אפשר das ist ein bisschen controversial, למשל, historians sagen als nein, und es ist wie a Sichsuch, like a debate. Aber wenn man lernt Literatur, man darf wissen die Geschichte, echt. אוקיי, נחמה, בדיוק על זה אנחנו עוד מעט נדבר, על הקונטרוברסיה ומה קורה בקונטרוברסיה, ונרווה פרובן will try at the end of our discussion to say something positive
how literature can be a historical source. ורה, מה את אומרת? אני מסכימה עם שלמה. יפה. אלנה, מה את אומרת? גם אני מסכימה עם שלמה, שלליטרטורה והיסטוריה יש קשר הדוק, אי אפשר להאמין ב100% לליטרטורה, להאמין ל100% להיסטוריה גם. יופי. כולכם אמרתם דברים חשובים, ואני עכשיו אנסה לדבר על העניין, איך שאני רואה אותו, מתוך שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת, זה מתוך הדרך שאני תמיד כתבתי ספרים ומאמרים, כאשר אני, כמו שאת אמרת, אלנה, הסתמכתי על ספרות יפה, על ספרות כמקור היסטורי, בתנאי שאני מכיר את הרקע ההיסטורי שעליו נכתבת הספרות. עשיתי את זה כל חיי, ולכן אני אוכל להגיד על זה משהו. הפרספקטיבה השנייה היא לגבי מה זה היסטוריה. וכאן אנחנו צריכים לברר טוב טוב. האם רגשות זה חלק של ההיסטוריה? האם אופן מחשבה זה חלק של ההיסטוריה של תקופה? נכון, אם אומרים כן, אני יכול מיד להגיד שהיסטוריונים מקצועיים לא לוקחים בחשבון את הרגשות, ופחות לוקחים בחשבון את אופן המחשבה של בני אדם. לא של פוליטיקאים, של בני אדם. הסכסוך, כמו שנחמה אומרת, בין היסטוריונים לבין סופרים. ההיסטוריונים לא לוקחים בחשבון שרגשות של בני אדם בתקופה מסוימת, אופן מחשבה של בני אדם בתקופה מסוימת, לא של פוליטיקאים, של בני אדם פשוט, הם לא רואים את זה כחלק של ההיסטוריה, וזה לא נחשב אצלם כחומר למחקר היסטורי. ולכן, כאשר אחד החוקרים החשובים של תולדות יהודי זגלנדיה בדרום מערב פולין, כתב דוקטורט בהדרכת פרופסורים באוניברסיטת תל אביב בירושלים. כאשר הוא הגיש את הדוקטורט על תולדות יהודי זגלנדיה, עבודה היסטורית, באה אחת השופטים לפני שקיבלו אותו ואמרה, אני רוצה לפסול את הדוקטורט הזה. למה? מפני שהוא מסתמך על קצטניק, על הרומנים של קצטניק. וזה לא חומר היסטורי. ואז התחיל ויכוח. האם לרומנים של קצטניק יש ערך היסטורי או לא? ובוויכוח הזה ניצחו אלה שטענו שאין שום ספק שסלמנדרה ובית אבובות
יש להם ערך היסטורי, והדוקטורט יתקבל, ולא יתחשבו בשופטת הזאת, ההיסטוריונית, שבשבילה רגשות ודרך מחשבה בתקופה מסוימת הם לא חומר היסטורי. עכשיו אני חוזר לקדיה מולודובסקי ולרומן שלה ביים טויר, איפה שהיא מתארת את המציאות היומיומית במעברה, את המציאות היומיומית של עולים חדשים, מה הם מרגישים, הרגשות שלהם, המחשבות היומיומיות, הפסיכולוגיה שלהם כעולים חדשים. לדעתי, זהו חומר היסטורי פר אקסלנס, כמובן בתנאי שהסופרת יודעת על מה היא כותבת. וקדיה מולודובסקי לדעתי יודעת, ועוד איך יודעת, כי לקדיה מולודובסקי כסופרת גדולה יש רגישות אנושית עצומה, והיא יכולה לתאר תנועות נפש של עולה חדש שהיא הכירה, יכולה לתאר מציאות במעברה ויחסים בין אנשים, וזה היא עושה בכל פרק. שיחות בין עולים חדשים, שיחות בין עולים חדשים ותושבים במדינת ישראל ותיקים יותר, דיונים וויכוחים ביניהם, היכולת לתאר של קדיה מולודובסקי, של שיחות נפש, של שיחות אינטלקטואליות בין הטיפוסים השונים. ברומן הזה יש אולי יותר מ-30 דמויות, וכל דמות מאופיינת על ידי קדיה מולודובסקי בשונה מהדמויות האחרות. זהו כישרון של סופרת גדולה. הרומן הזה, לדעתי, שווה יותר מ10 מחקרים של היסטוריונים על תקופת המעברות. והנושא של תולדות המעברות במדינת ישראל היום הוא נושא חם ביותר. אני כל שבת ב6 בבוקר שומע את יוסי אלפי ברדיו. יודעים מי זה יוסי אלפי? לא, אני לא. מישהו יודע מי זה יוסי אלפי? אני. מאיפה אתה יודע, שלמה? Because he's wake up at 6 o'clock in the morning. נכון. שלמה, מאיפה אתה מכיר את יוסי אלפי? אני לא יודע, עוף השמיים הוליך אליי את הכל. הוא עוף השמיים. לא, אבל פה, כמו שאמרה אנה, כשאני שומע ברדיו, מיוסי אלפי יש תוכנית ברדיו, כל שבת בין 6 ל-8. התוכנית זה כבר שנים, עשרות בשנים. התוכנית נקראת מספרים סיפורים. כן, ודאי. והוא אוסף אנשים בכל עיר, מכל עיירה, ומקדיש לתולדות העיירה או העיר במדינת ישראל, אוסף את האנשים הפעילים בעבר בעיירה, והם מספרים סיפורים, איך הם הגיעו לעיירה. אז הוא מקדיש הרבה תוכניות על המעברות. הוא מביא אנשים שהיו במעברות, שמספרים, והוא אומר, והוא אדם שיודע מה הוא מדבר, אז הוא אומר שהנושא של המעברות לא נחקר מספיק, והיום
מנסים לחזור וללמוד את הנושא. הוא אגב אביו של אלפי השחקן. מה אתה שואל, שלמה? אני אומר, הוא אגב אביו של אלפי השחקן. נכון, זה נכון. אני שאלתי באיזה ערוץ רדיו. מה אמרת? מי דיבר? ילנה, אני שואלת באיזה ערוץ רדיו. את שואלת איזה מה? ערוץ. נדמה לי שאו גלי צה"ל או גל 2, כן? אחד מהשתיים. זה תרבות כנראה, תרבות. לא, אבל כן, אבל לא זה או גלי צה"ל או ערוץ 2. טוב, אנחנו הגענו היום לסוף השעה וחצי. אם יש מישהו שרוצה להגיד משהו לפני שאנחנו סוגרים. לא. תודה רבה. It was very interesting, the Moldavsky. I was in shock because I was studying in Warsaw about the Moldavsky, her poems, and nobody said about this. Nobody. רגע, the shock is what? What is the That shock? Moldavsky wrote this book because I never heard, I never wrote, and nobody who is speaking about Moldavsky. Okay, I was in shock also. I didn't know either. So, but very important. Before a month. Okay. Very אז important. אני מודה לכם מאוד על ההקשבה. גם אני. וניפגש ביום חמישי. שלמה, אתה סוגר את ההקלטה? אוקיי. כן. השם תודה רבה. תודה רבה. Thanks. ביי ביי. Bye bye. אוקיי, ביי ביי. שהנה